היי תומר, מה קורה? אתה מגיע? היי חיים. אני לא אגיע היום לשיעור. מה אתה לא מגיע? אבל עוד שבוע בר מצווה, אתה עוד לא מוכן. מי אתה חושב שאתה, תומר קירש? מי אני חושב שאני? בוא אני אגיד לך מי אני. אתה יודע שאני הוכתרתי כגאווה ישראלית של שנת 2015? אבי, בוא שנייה. כן. שמע, אני חייב אייטם על גאווה ישראלית. עכשיו, חשבתי, אולי תזמין את תומר קירש. תומר קירש? תומר קירש. אוקיי, טוב, אני אראה מה אני יכול לעשות. לא, תפסיק עם אני אראה מה לעשות. תביא לי את תומר קירש. פעם השתתפתי במבצעים שאסור לדבר עליהם. מה? ברור שאני מכיר תומר קירש. תומר קירש, ברור שאני מכיר אותו. איזה תותח. מה לך ולתומר? אני לא מכיר אותו כל כך. שמע, אם הייתי יכול לספר כל מה שאני יודע על תומר קירש, אנשים פה היו... בן אדם היה מעורב בעיניי במבצעים הכי גדולים שהיו פה אי פעם. הכי גדולים שהיו פה אי פעם. ואני מדבר איתך סבנה ומעלה. סבנה ומעלה. תומר קירש. על מי אתם מדברים? תומר קירש, אתה מכיר? אתה מכיר תומר קירש? תומר קירש. למה אתם מדברים על תומר קירש? כי הוא שאל אותי אם אני מכיר אותו. מכיר? מכיר. אם הייתי יכול לספר לך על תומר קירש מה שאני יודע... הנה, בבקשה. זה לא אותו תומר קירש שהוא מכיר. איזה תומר קירש אתה מכיר? תומר קירש של ה... כן, לא, זה כולם יודעים. תומר קירש, אני תומר קירש ואני, אם הייתי יכול לדבר על דברים שאני ותומר קירש עשינו ביחד, מבצעים שאנחנו עשינו. כל הברנז'ה מכירה אותי. תומר קירש? בטח שאני מכירה. וגם בלילה כלכלי חוזים לי עתיד מזהיר. מה? תומר קירש, אני עוקב אחריו כבר זמן רב, ואין לי ספק שתומר קירש הולך להיות האסטרונאוט הישראלי הראשון שינחת על הירח. ועכשיו שמדברים על גיוס של אנשים למאדים, תומר קירש הוא מספר אחד בשבילי. In this situation they have an advantage because when that happens with this kind of players, in this club, with this history, they are going to make the best performance as possible. So I cannot expect a team when don't fight. In this situation they are an advantage because we cannot win. So intelligent to control our game. 2 years ago when we came here, the last 10 minutes until Ozil penalty, that's sitting in Barcelona, we have to be ready to prepare and sometimes to defend like a team and try. ומגייסים אותי למסמכים, לא רק בארץ, בעולם. אין אחד שלא מכיר אותי. תומר קירש! ברור שאני מכיר את תומר קירש. תומר קירש? קירש? בטח שאני מכירה. תומר קירש? תומר קירש? ברור שאני מכירה אותו. אני מכיר. אני מכיר. תומר קירש אני מכיר. תומר קירש אני מכיר. טוב, אם ככה אל תבוא. ביי. טוב. ביי. תומר? תומר, אתה זוכר שיש לך עכשיו שיעור אצל חיים קיסוס? כן, אבל ביטלתי. מה ביטלת? אתה לא יכול לבטל. אתה לא יודע ששילמתי על הכל מראש? כן, אבל... מה אבל? בלי אבל. מי אתה חושב שאתה תומר קירש? מי אני חושב שאני? בוא אני אגיד לך מי אני.
את הטלפון שלך עוד רגע. אתה זוכר שיש לך שיעור? כן. אתה יודע ששילמתי הכל מראש. אין לו מושג מזה. תומר קירש, אף אחד לא יודע מזה. אז זה עם הגרביים לצבעים שונים. זה שבא לקחת את האח שלו מהגן. אתה בכלל לא בגן חובה? זה עם מנהל, אחת כדורגל, אחת כדורסל. אז זה עם הבימה שנפל! זה הג'ינג'ית, נו. אז זה עם הבימה שנפל! זה עם החולצה. לא, זה זה שהתחפש לפורים ובלונדינית. זה הכל בלי רגל. וזה שלא אין להם מספר על פנגנבוים אתמול. אבל הם הסיפורים, כן, מה זה פנגנבוים? כן. שלום. אתם יודעים איפה גר תומר קירש? הלו, תומר, מה קורה? אתה מגיע, כן? מה באמת? חבל. טוב, ביי. את באמת מכירה את תומר קירש?